השיר הכי מפורסם של ג'ון לנון, דמיין, מדמיינת עולם בלי עמים, בלי מדינות, בלי דתות. ככה לנון האמין, זה דרך להגיע לאנושות מאוחדת. והאמת היא שפעם ככה היה מציאות העולם. סופר בסיפור של מגדל בבל, שפעם האנושות כולה הייתה עם אחד, שפה אחת, דברים אחדים, ובני אדם דווקא רצו לשמור על זה. לשם כך בנו את המגדל הגבוה, כדי פן נפוץ על פני כל הארץ. ודווקא מי שהכשיל את התוכנית הזה, היה ריבונו של עולם, שפירק את המגדל, פיזר את האנושות, פיזור שהיה לא רק גיאוגרפית, אלא גם תרבותית, שלכל עם קיבל שפה אחרת. על בשרנו אנחנו חווים את המחיר של הפירודים האלו, השנאה, המלחמות. למען השם, למה? למה הקדוש ברוך הוא הביא לידי את הפירוד הזה בתוך האנושות? יש משל בקבלה על העולם, היה עולם בהתחלה, היה הרמוני, מאוחד. בשלב מסוים הכל התפרק, מה שנקרא בקבלה שבירת הכלים. וניצוצות של אור התפזרו לכל עבר, ואכן משימת על באנושות הוא לחזור לאיזשהו מציאות של אנושות מאוחדת. בלשון הנביאים, שלקרוא כולם בשם השם ולעבדו שכם אחד, ביום הוא יהיה השם אחד ושמו אחד. ואם כן, אם זאת הייתה ההתחלה וזה הסוף, עדיין יש את השאלה למה היה צריך את כל מסע הייסורים של הפירודים. והסבר שרבים נותנים, עולם היה מאוחד אבל גם אחיד. כאשר היופי, החן של העולם, של החיים, של המציאות, הוא בא מנקודה שבו אנחנו שונים אחד משני. וכפי השם של הספר של יונתן זקס, לכבוד השוני. זאת משאלת ליבנו, זאת משימת העולם, לשמור על האינדיבידואליות של כל עם ועם, של כל אדם, ויחד עם זה להיות מסורת יכולת להיות בחיבור, באחווה, כולנו ביחד. בדימוי של מקובל בן זמננו, הרב אשכנזי, מניטו, כל עם זה פרח אחר. והיופי הגדול היא היכולת ליצור זר פרחים שמחבר יחד את כל הפרחים לאיזה מראה מרהיב אחד.